ערב טוב לכם צופי איגוד הכדורסל וברוכים הבאים לבית מכבי בראשון לציון. מחזור שביעי של ליגה לאומית ווינר. מכבי ראשון לציון מארחת את מכבי חיפה. קרב צמרת, אומנם ראשון שבונה כאן סגל לאחד משני המקומות הראשונים, לא נמצא במקום הראשון כי מי ששם היא אשקלון שבחה בצורה מדהימה את העונה הזו. אבל גם הקבוצה של נדב זילברשטיין, למרות רגעים שהיא לא מרשימה מבחינת הכדורסל, מציגה סגל מאוד מאוד עמוק שמצעיד אותה בצמרת. גם מכבי חיפה קצת פתחה באיזשהו ג'עג'וע את העונה הזו, אבל גם היא מתחילה להתייצב במחזורים האחרונים. אחלה אווירה כאן בבית מכבי, אוטוטו מתחילים. כפי שאתם שומעים והזכרתי קודם לכן, יופי של אווירה כאן בבית מכבי, הקהל של ראשון לציון. אם על הקבוצה אנחנו נגלה בהמשך העונה, הקהל הוא חד משמעית קהל של ליגת על, שגם החיפאים מביאים לכאן, אומנם לא כמות גדולה, אבל כמות מתופפת וירוקה. חמישיות עד עד עולות אל הפרקט, ראשון לציון תפתח עם איזיה קזנס, גיא פלטין, חן חלפון, יונתן מור ורקים בקלס, שמכבי חיפה תפתח עם דניאל קוזיינוף, תומר כהן, אדמון גילדר, דישון פרסונס ודניאל קופרברג. שופטי המשחק, השופט הראשי הוא נועם גורדון, יסייעו לו יואב לובושיץ ועומר וסרמן. בעמדת השידור איתכם מתן נבון, אוטוטו מתחילים. הנה, הכדור הראשון אצל נועם גורדון, קופרברג מול בקלס, כדור ראשון ירוק. מכבי חיפה בתלבושת הירוקה תוקפת את הסל מצד ימין, ראשון בלבן המסורתי. יצאנו לדרך, מחזור שביעי, ליגה לאומית ווינר. וכבר עבירה ראשונה של חלפון מתחת לסל על קופרברג. המחזור החל כבר אתמול, המחזור השביעי, ועכשיו יעצרו כאן כי יש קונפטי של אוהדי חיפה. הבטחתי לכם גוש מתופף, עכשיו זה גם גוש מקנפט. המחזור נפתח כבר אתמול וימשך הערב עם ארבעה משחקים נוספים. שניים יצאו לדרך במקביל אלינו. עירוני נהריה מארחת את הפועל רמת גן גבעתיים, אליצור שומרון מארחת את א' סמך רמת השרון, המשחק הזה בספורט 5. ובשמונה וחצי אליצור נתניה תארח את מכבי מעלה אדומים. אחלה מחזור עד עכשיו בליגה הלאומית. אתמול קיבלנו ניצחון נהדר של אשקלון אחרי הערכה
על חבל מודיעין, גם עירוני רמת גן מנצחת, אומנם מתקשה קצת, אבל מנצחת בסופו של דבר את עירוני רעננה בזיסמן. כאשר מכבי רחובות שניצחה במחזור הקודם, מובסת 20 הפרש. אמש כמובן מול הפועל אפולה באפולה. חוזרים לשחק קופר בכדור ראשון מדויק מקו העונשין ונקודה ראשונה למכבי חיפה הערב. אחת משתיים. בקלצים כדור חוזר והתקפה ראשונה לראשון לציון. כדור הזה כמעט הולך לאיבוד, אבל יישאר לבן, פלטין יכניס אותו. קזינס לפאקל שמסתובב בין שניים, מוציא את הפאול ולא יקבל המשכיות, לדעתי בצדק, אומר, אני מסכים עם החלטת נועם גורדון. העבירה היא לחובתו של דישון פרסונס. קזינס. פלטין מקבל את זה בפינה מול קוזיינוף. ארבע שניות לזרוק, קזינס יצטרך לאלתר, הוא לא כל כך שם לב לשעון, פלטין מעיף את זה ולא קולע, כדור חוזר לבן. שוב גיא פלטין, הפעם הולך לתוך הטבעת על קופרברג, מוציא את זה למור לשלשה שגם לא נכנסת, הגנה טובה של חיפה בשני המהלכים האחרונים. קוזיינוף טס את המגרש, יש לו את גילטר שמחכה לשלשה חופשית מהפינה, מתגלגלת לו החוצה, שני שחקנים ירוקים שם על כדור חוזר. פרסונס עם עוד הזדמנות, מוציא את העבירה ממור וילך לקו העונשין. פרסונס מדייק פעמיים, מכבי חיפה ב-3-0 אחרי דקה של כדורסל, עדיין מחפשים כאן סל שדה ראשון. בקלס מגיע לחסום לאיזיה קזינס, עכשיו עוד ניסיון אחד. חלפון חותך והכדור היה טיפונת מוקדם לפני שחלפון הגיע אל הבלטה. יישאר של ראשון לציון לעוד 5 שניות על שון הזריקות. פלטין, שוב סוף שעון, שוב לוקח שלשה קשה, שוב לא נכנס, שוב כדור חוזר בהתקפה, הפעם זה בקלס. קזינס עם השלשה משלו, ועכשיו זה נכנס. אנחנו בשוויון 3 נקודות ראשונות, לא, 3-2. סימונו לשתי נקודות של קזינס. אז עשה את הצעד לאחור, אבל פספס עם הציפורניים אולי של הרגל. בינתיים פרסונס בתוך הצבע לא מוציא עבירה וגם לא נקודות. בקלס דווקא זה שמקדרר במעבר, ולכן העניינים הולכים קצת לאט. חלפון. קזינס מול אדמון גילדר. לוקח אותו, מסתובב יפה ומניח את השתיים. איזיה קזינס לרגעים בעונה הזו נראה טיפ-טיפה אנמי. את המשחק הזה הוא פותח לא רע בכלל עם 4 נקודות רצופות. קוזיינוף מוציא את זה לגילדר. גילדר אל תוך הצבע על 3 שחקנים ביד שמאל. פלטין מור מאיף שלשה, זה מיושר אבל קצת חזק. פרסונס עם עבירה שנייה שולח את מור ל3 זריקות, אז
חט כפול מבחינתו של פרסונס. גם כנראה יאלץ לרדת אל הספסל עכשיו. אבל בעיקר שולח את יונתן מור לשלוש זריקות מקו העונשין. שלוש קליעות מדויקות ליונתן מור, פרסונס על שתי עבירותיו נשאר על הפרקט בינתיים אצל אופר החימי והצטרך להיזהר מאוד. עכשיו עם הכדור מול מור בהתקפה. לוקח אותו אל הטבעת, נתקל בבקלס, אין לו נקודות. והשריקה היא לעבירה לדעתי של קופרברג, כן. שלוש דקות של כדורסל קופרברג עם אחת, פרסונס כבר עם שתיים. ומכבי חיפה... אמנם עוד אולי קצת מוקדם להגיד את זה, אבל מתחילה להסתבך בענייני עבירות בעיקר של הגבוהים, ולכן אלי אבייב ייכנס בקרוב אצל הירוקים. פלטין, רבע שעה לכוון, לא יוותר על זה אבל גם לא יקלע. שיפר העונה את הקליעה שלו מחוץ לקשת גיא פלטין, אבל הערב הוא עוד לא מוצא נקודות, קוזאינוף מוציא את זה לגילדר. בקלס. קבוצות רצות כאן מצד לצד עכשיו, ואולי יש קצת רגיעה מצד ראשון לציון אצל קאזינס. מור יופי מתגלגל, מקבל, נחסם, לוקח כדור, חוזר ומתקף. ביצוע יפה של הפיק אנד רול בין מור וקאזינס. תומר כהן. קוזאינוף מחפש את פרסונס, כדור שקוף שהולך לו לאיבוד. לא, נגיעה האחרונה של יונתן מור, אומר נועם גורדון. קופרברג ירד, לא, פרסונס הוא זה שיורד. על הפרקט אלי אבייב, גם אנטון שוטבין יחליף עכשיו את קופרברג. קוזאינוף מחפש כתובת, אין לו. ברגע האחרון נותן את זה לשוטבין, כהן על הבייסליין, מקפיץ את קאזינס פעמיים, אבייב עם כדור חוזר בהתקפה, לא מצליח לתקן כי גם זה לא נכנס, עוד אופנסיב ריבאונד שלו, והפעם זו עבירה של פלטין לדעתי, או שזאת תהיה השנייה של חלפון, מיד נראה. גיא פלטין, ראשונה. אחת משתיים לאבייב, אנחנו ב-9-6. בקלס מחטיא, לוקח כדור, חוזר ונחסם או נחטף על ידי קוזאינוף שנמוך ממנו באיזה מטר ורבע. עכשיו קוזאינוף טס את המגרש, נותן את זה לכהן, אבל ראשון יורד טוב להגנה. קוזאינוף, כהן יורה חזק מדי, ריבאונד בקלס. חלפון למור שמטביע את זה, התקפת מעבר נהדרת של הלבנים. קדימה ראשון, 11-6 ראשון לציון אחרי חצי רבע ראשון של כדורסל. גילטר שניים יוצאים אליו, זה אומר שיש אחד פנוי איפשהו, עכשיו זה הולך לקוזאינוף שמבטר על השלשה, נותן לשוטבין שייקח זריקה ויקלע אותה. שתי נקודות דרך שם על הקו. גיא פלטין נופל, מוכשל, וילך לקו העונשין. אחרי רגעי חרדה קצת על הספסל של מכבי חיפה, לוח העבירות מתעדכן כמו...
כמו שצריך. פרסונס, תוך כדי שהוא על הספסל, קיבל פה שלישית, רביעית, חמישית. שורה תחתונה, אכן, הספירה גם שלי נכונה, שתי עבירות בישון פרסונס על הספסל כמובן. קוזאינוף הוא זה שנרשמת לחובתו העבירה הזו. פלטין, בלי שתי זריקות מהקו. פלטין קולה אחת משתיים ועולה על לוח הקלעים ודוחף יד נהדרת לחטיפה בצד השני. עכשיו שניים מול שניים, חלפון ילך עד הסוף ושוב התקפת מעבר נהדרת. כשראשון רצה היא נראית הרבה יותר חיה, נקרא לזה, ואקטיבית. עכשיו קוזאינוף ילך עד הסוף מתחת לסל, מנסה משהו מסובך, לא היה חייב את האפננדר הזה, אבל יוצאים לו, יוצאות לו שתי נקודות יפהפיות ראשונות שלו במשחק. נסטרנקו נכנס מהספסל ועכשיו עם שוט בין על הגב, מקפיץ אותו פעם אחת ומסובב אותו פעם שנייה. נסטרנקו, איגור היום כמו שקוראים לו החבר'ה בכתום כאן ביציעים. גילדר, פלטין ימר קצת ומשאיר איזשהו חור מאחוריו, שוט בין לשלשה, קשת גבוהה, לא נכנסת. הבייב כדור חוזר, לא, אין לו את זה, והכדור הולך לחלפון בצד השני, מצליח להדביק אותו ויחכה לחברים, או שלא, למה לא? מה צריך לחכות הבחור אם הוא עומד חופשי לשלשה בפינה? ראשון לציון נראית נהדר עד עכשיו במשחק המעבר, זה 19-10, אבל חלפון מבצע את העבירה השנייה שלו. חלפון עם העבירה השנייה, ולמורת רוחו ביקש להישאר אבל יורד אל הספסל ארמסטרונג, ג'רד ארמסטרונג, לדקות ראשונות בראשון לציון. חיפה הולכת לתומר כהן ומכניסה לדקות ראשונות את אופק מלכה. גילדר, פלטין שוב כמעט לוקח לו את זה, איכשהו גילדר נשאר עם זה ועושה כאן שתיים קשות על הבאזר. עכשיו לחץ על פלטין מוביל לעוד בוט כדור שגילדר יתרגם לשתיים קלות. גם חיפה יודעת לרוץ, מראה אדמון גילדר. קזנס, הבייב עם עבירה מאחור אחרי החסימת הקיר הזאת של נסטרנקו. קזינס מדייק פעמיים מקו העונשין. 21-14 ללבנים. טל פלד עולה עכשיו מן הספסל מספר 9 במקומו של גיא פלטין. מלכה נגיעה ראשונה, הולך לגילדר. אבייב מגיע לחסום ונסטרנקו, שוב אמרתי, נעמד שם כמו קיר. גילדר אומר קיר לא היה פה קודם, וגילדר ילך לקו העונשין. גם ראשון לציון over the limit. לא מעט זריקות עונשין בשלב מאוד מוקדם של המשחק הזה. הסקור הגבוה אולי קצת משקר בזמן שגילדר מדייק פעמיים וגם ירד לנוח.
דקות ראשונות לדי-ג'יי שרפ. 21-16, אז כמו שהתחלתי לומר, סקור קצת משקר, כאילו יש כאן משחק שוטף והתקפי, יש כאן לא מעט זריקות עונשין. אבל אנחנו מבסוטים עד עכשיו. ארמסטרונג למור. נסטרנקו מחפש את מור, אבל הבייב קורא את זה. ארמסטרונג איכשהו עושה ומצליח לגלגל מתחת לידיים של שוטבין. עכשיו זו עבירה תוקף של הבייב. אז אם נמשיך בספירת העבירות של הגבוהים בחיפה, פרסונס עם 2, עכשיו גם הבייב עם השנייה, מה שמחזיר את קופרברג לפרקט, גם לא יש עבירה אחת. מור. נסטרנקו מקבל, קופרברג עושה כאן מלא מיני עבירות, בסוף ישרקו. נסטרנקו מסתובב, מטה, מקפיץ, מחטיא. מלכה. הולכים לשוטווין, מור דוחף יד. כדור נשאר ירוק. יוני מור יורד למנוחה הראשונה, בקלס חוזר במקומו. איזה סגל ארוך ואיכותי יש לנדב זילברשטיין. בקלס דוחף יד, תהיה כאן עוד הזדמנות לחיפאים. כהן, מלכה, יורה, אין אנד אאוט. את אופק מלכה אנחנו מכירים במשחקים ברגעים האלו שהוא מתחמם, יחכה לחימום אולי בניסיון הבא. קזנס הולך ונחסם על ידי קופרברג, שגם נחת שם לא טוב. לא, הוא בסדר, גם איזה התקלות רגליים בין קזנס לקופרברג, אז זה מסתיים בלא כלום. גילדר חוזר בירוק בקומו של תומר כהן. בקלס נועל 2, שומר איכשהו על הכדור, 4 שניות לזרוק, הוא לא כל כך רואה. עכשיו כן מנסה ללכת מול שוט בן, זריקה קשה, לא נכנס, כדור חוזר איכשהו בסוף נופל לידיים שלו, והוא מצליח לשים את השתיים. לא מבריק רק עם בקלס בלשון המעטה בפתיחת העונה הזו בראשון, אבל רצון יש. מלכה לשוטבין, שוב אופק מלכה, שמאלה, זריקה ימינה, אין אנד אאוט שוב. קופרברג ובקלס נאבקים, והשריקה היא לעבירה של האחרון. הקפטן הירוק על קו העונשין, דניאל קופרברג, נקודה אחת במאזנו הערב עד עכשיו. נשאר על נקודה אחת. כדור אחרון של רבע ראשון בידיים של איזיה קזנס. ראשון רוצה להגדיל את היתרון לדו ספרתי בסיומו. 8, קזנס אל תוך הצבע, מלכה ושוטבין מיירטים את הכדור, זה יישאר של ראשון ל-5 שניות ו-4 עשיריות. ארמסטרונג מחפש כתובת, אין לו, מוציא לנסטרנקו בסופו של דבר. ארמסטרונג לשלשה, חזק מדי, והריבאונד, הרבע מסתיים ב-25 לראשון לציון, 16 למכבי חיפה. כמו שאמרתי, סקור שכאילו מלמד על התקפות שוטפות,
מלמד בעיקר על לא מעט עבירות שהיו ברבע הזה מצד 25-16. אנחנו מיד חוזרים. חוזרים לשחק ראשון, פותחת את הרבע הזה עם טל פלד, ג'רד אמסטרונג, איזיה קזנס, איגור נסטרנקו ורקים בקלס, הירוקים עם דניאל קוזאינוב, דישון פרסונס שחוזר על שתי העבירות שלו, אדמונד גיל, רנטון שוטמין, קופרברג. נסטרנקו מקבל את זה על הקפטן בירוק, קופרברג חופר חופר, מוציא יופי של כדור לבקלס, כדור נהדר של נסטרנקו, ובקלס עשה את החיתוך מהוויקסייט בדיוק בזמן. משחק טוב לרקיב מקלס עד עכשיו, אקטיבי בעיקר, עכשיו הוא גם קולע את הנקודה הרביעית שלו. צד השני גילדר מולו מעיף שלשה, מחטיא אותה, ארמסטרונג מוריד כדור חוזר, טס עובר את קוזאינוף, פלט לשלשה מהפינה שנכנסת, וראשון פותחת עם 5-0 ב-45 שניות, בסק זמן אופר הכימי, כי מה שהיה נראה נורמלי ב-9 הפרש פתאום קופץ ל-14, זה כבר סיפור אחר. מבחינתה של מכבי חיפה, לך תרדוף אחרי החבורה הזו בכתום. בטח אצלה בבית. חוזרים לשחק דניאל קוזאינוף עם הכדור במכבי חיפה, לחץ כתום, כמעט מכריח כניבוד כדור, הכדור איכשהו מגיע לפרסון בסופו של דבר, שוטווין מעין שלשה, לא נכנס לו, ומי עם הכדור החוזר? בקלס, כמו שאמרתי, רוצה הערב יותר מכולם בינתיים, ארמסטרונג עם הרבה זמן לכוון, וחיפה ניצלת כאן, כדור חוזר לבן. קזנס, ארמסטרונג, הפעם מוסר לבקלס שמכוון, יורה ופוגע מחוץ לקשת על הבאזר.
17 הפרש לראשון לציון, שפותחת הרבע הזה ב-8-0. רחים יחזיר אל הפרקט את תומר כהן ואת אלי אבייב שיזדמן. בינתיים הכדור אצל קוזיינוף. הולך פנימה לקופרברג שמניח את השתיים אחרי החילוף. את זה קוזיינוף יודע לעשות נהדר. פלד, יורה, מחתי, כדור חוזר, יהיה חיפאי לדעתי, כן, מסטרינקו נוגע האחרון. ועכשיו התאפשר החילוף אצל הירוקים, דניאל קופרברג ושוטבין יורדים לנוח, כאמור כהן והבייב על הפרקט. דניאל קוזיינוף לוקח את אמסטרונג אל הטבעת, מחטיא, והריבאונד אצל נסטרנקו. אמסטרונג מקפיץ את הבייב וילך לקו העונשין להבייב, זו שלישית. מעט מאוד זמן הוא בילה על הפרקט לפני העבירה הזו. מבין אופר החימי, גם שהרכב שני הגבוהים לא כל כך עובד לו, גם שכולם בבעיית עבירות בערך בקו הקדמי. אז עובר להרכב נמוך יותר, מכניס את מלכה ואת די-ג'יי שרפ. יורדים לנוח קוזיינוף והבייב. למעשה פרסונס עכשיו בעמדה מספר 5. גילדר נכנס אל תוך היער, מוצא את פרסונס לזריקה ארוכה לשתיים. גילדר מצליח לחטוף את זה אחרי הכדור החוזר ולתקן עם שתיים משלו. אדמון גילדר שחקן ראשון שמגיע לדו ספרתי בשתי הקבוצות. מצד שני חצי מהנקודות של חיפה הוא קולע, אז השאלה היא מי יתרום לידו. בינתיים הוא תורם עבירה ראשונה שלו. כדור ארמסטרונג, נסטרנקו מול פרסונס, מסתובב ועובר יפה מאוד בין שניים ועושה נכון ראשון לציון עם פרסונס בחמש. בוא נלך לאיש הגדול כהן, מעיף שלשה במעבר, אין אף אחד על כדור חוזר. ארמסטרונג עובר חצי מרחק, קל מדי מבחינתה של מכבי חיפה. שוב 17 הפרש. מלכה מעיף, פוגע. שתי הזריקות הקודמות שלו היו כמעט כאלה. הילד הזה, הבחור הזה שנותנים לו שבריר של מבט, לך תוציא כדור מתחת לסל. ארמסטרונג לבאקלס, הוא צריך יותר משבריר שנייה, אבל כשלא יוצאים אליו אז גם באקלס עם שלשה שנייה. פרסונס הולך חזק על הטבעת, מוציא עבירה מכולם, נראה לי שנסטרנקו הוא זה שישלם עליה. אכן נסטרנקו עם העבירה השנייה שלו ולכן הוא ירד לנוח. יונתן מור חוזר במקומו. האיש הזה בחזקת נעלם בינתיים, דשון פרסונס. שתי נקודות בלבד, כאמור, היו לו שתי עבירות תוך דקה וחצי במשחק.
וכשאתה לא נכנס למשחק, אז ככה גם זריקות העונשין נראות. יש פה איזה עניין עם הסטטיסטיקה אונליין, אז קשה לי להגיד את האחוזים בדיוק. אבל חיפה משאירה לא מעט נקודות ברבע וחצי הראשונים על קו העונשין. גם קופרברג עם אחת מארבע. עכשיו למזלה יש איבוד כדור של ראשון בצד השני, שרפ שולח את זה למלכה שמגיע, חשב לרגע על השלשה, הולך לפרסונס בתוך הצבע, ופלד עם עבירה נכונה מבחינתו. גילדר מלכה מול יונתן מור ששם לו יד על הפרצוף, מלכה הולך לדי-ג'יי שרפ שיורש לשעל בקלס, זו זריקה קשה אבל הכדור נשאר ירוק אצל גילדר. קצת תקוע אז יוצאת לו הזריקה הזו, פלטין רוצה לדחוף קדימה, בקלס ארמסטרונג רוצה פיק אנד רול עם יונתן מור, שוב הולכים לבקלס, עכשיו הולך פנימה למור על גילדר, סוף שעון, שמירה טובה של גילדר ונקייה. פלטין עוצר את פרסונס בעבירה השנייה שלו, שלישית קבוצת ללבנים. חלפון וקזנס חוזרים במקומם של פלט ופלטין. תומר כהן לפינה למלכה, מיד קאץ' אנד שוט אבל כדור לא נכנס, ויהיה של ראשון לציון, הגיעה האחרונה תומר כהן. מאוד מתוסכל עד עכשיו כהן, גם מתקשה בהגנה גם בהתקפה, הוא עדיין ללא נקודות. לבקלס, מור חותך נהדר מאחור, בקלס משאיר לו, מחטיא את התיקון הראשון, מתקן בפעם השנייה. ושוב אני אומר, רקים בקלס מגיע הערב לפחות לפי רבע וחצי מאוד מאוד רעב. הנה פרסונס מראה לנו דברים שהוא יודע לעשות ולא עשה עד עכשיו ברבע וחצי הללו. ארמסטרונג שים את בקלס עם השומר הנמוך, עכשיו זה הולך אליו, כדור נהדר לקזנס בפינה, לא נכנס, ריבאונד ירוק. פרסונס, פותחים לו את הדרך על קזנס, עכשיו מגיעה עזרה, לא מצליחים להפריע לו, רחימי רצה גם עבירה, לא בטוח שלא צודק. אבל סימני חיים קצת מהצד הירוק של המגרש. מור קזנס יורש לשעל, גילדר מחטיא אותה. אם יהיו נקודות יהיה פסק זמן של אדב זילברשטיין. שרפ יוצא קדימה, עדיין שרפ הולך חזק על בקלס, מצליח להניח עליו את השתיים, ואלו היו שש נקודות רצופות של מכבי חיפה. ההפרש היה כבר 19, יורד לו ל-13, זה עדיין מרווח ביטחון נאה, אבל זילברשטיין רוצה לדבר קצת על הדברים. שתי דקות 44 לסיום המחצית הראשונה, ראשון לציון 42, 29 מכבי חיפה. קלה מוביל של ראשון הוא רקים בקלס עם 12 נקודות, 7 יש ליונתן מור, 6 לאיזיה קזנס, בירוק גילדר עם 10, פרסונס עם 6.
ראשון חוזרת אל הפרקט עם חן חלפון, ג'רד אמסטרונג, איזיה קאזנס, רכים בקלס ויונתן מור. בירוק מלכה יחד עם שרפ, גילדר, כהן ופרסונס. ההרכב הנמוך הזה של רכימי בינתיים עושה עבודה לא רעה. חיפה רוצה להתקרב עוד קצת בשתיים וחצי דקות שעוד נותרו במחצית הזו. ארמסטרונג חזק על מלכה, מוציא זריקה שלא נכנסת, בקלס מעל כולם, אבל זה נופל בידיים של שרפ, ועכשיו הירוקים רצים קדימה. מלכה כבר חיכה שם לכדור לשלשה, אבל יונתן מור מונע את הכדור הזה. קוזאינוף יחליף עכשיו את די-ג'יי שאו. קוזאינוף הולך לגילדר. אמרתי קודם שהוא קלה 10 מה-20 של חיפה, מאז הוא לא הוסיף עדיין נקודה, אולי הפעם מקבל את מור בחילוף, גילדר נותן את זה לפרסונס. פרסונס מסתובב, מנסה להקפיץ את חלפון, לא מקפיץ אותו, אבל מוציא כאן סל יפה. חלפון. פרסונס יוצא אליו, חלפון מצליח לקלוע מעליו את הסל הזה. עוצר קצת את הסחף. גילדר מקבל, הולך אל הטבעת, שוב מצליח להניח את זה על חלפון, ורחימי לא מאמין שחלפון לא סופג את העבירה השלישית שלו בשני המהלכים האחרונים. בקלס על כהן, מוציא את זה לקאזנס, עכשיו יש לו יותר זמן לכוון, אבל גילדר מצליח לסגור אותו, ועכשיו פרסון נשלח את גילדר לשתיים קלות שמורידות אותנו לחד ספרתי, וזו ריצת 12-2 של הירוקים. רק 9 הפרש. דקה אחרונה של כדורסל במחצית הראשונה של הירוקים. לישון פרסונס יורד לנוח, חילופי הגנה, התקפה שלא יעשה כאן איזה פאול שלישי מיותר. קופר ברק חוזר. קאזנס הולדך אל תוך היער, מוריד את זה לבקלס שנחסם עם הדנק. איזו חסימה של קופר ברק והירוקים במתפרצת בצד השני. כהן לשלשה במעבר, מחטיא אותה. קופר ברק לא מצליח לתקן פעם ראשונה, פעם שנייה. כדור חוזר עדיין ירוק. הנה מלכה, והנה השלשה של הירוקים. ואלה היו 15 שניות קסומות של מכבי חיפה, שלא הייתה כאן רבע וחצי, צריך להגיד, ופתאום נותנת כאן ריצה נפלאה, ואנחנו רק בשש הפרש. 15-2 זו הריצה של מכבי חיפה. פסק זמן של נדב זילברשטיין לקבוצה שלו, יהיה עוד כדור אחד לפחות במחצית הזו. 44-38 ראשון לציון. חוזרים לשחק 28 שניות אחרונות.
ארמסטרונג יוביל את התקפה יחד איתו, קזנס, חלפון, בקלס ומור. בירוק מלכה כהן, שרפ, גילדר, קופרברג. יש עוד פאול לתת, פאול אחד לתת לכל קבוצה. חלפון, מור עכשיו מתגלגל, הכדור הולך נהדר לקזנס, לבקלס בפינה, אבל זה חזק מדי. ארמסטרונג עוד זורק את זה בזמן וקולע. על שונה 24, וחיפה לא תספיק לייצר כאן מהלך בסיום המחצית. וזהו, מסתיים לו החצי הראשון, אופר החימי עם חיוך מריר, כי הקבוצה שלו הייתה במינוס 19, חזרה עד למינוס 6, אבל מקבלת סל מתסכל עם הבאזר של סיום המחצית הראשונה, שמסתיימת ב-46 לראשון לציון, 38 למכבי חיפה. זה היה משחק במעמד צד אחד במשך משהו כמו 15 דקות של כדורסל, אבל הקבוצה מהקרמל מתעוררת כאן בסיום הרבע השני, ויחד עם ריצת 15-2 מצליחה לחזור לעניינים. מחכה לנו אחלה של מחצית שנייה. בקלס הוא הקלה המוביל של ראשון עם 12 נקודות, 7 יש ליונתן מור, 6 גם לארמסטרונג וגם לאיזאה קזנס. בחיפה גילדר עם 14, פרסונס עם 8, 6 נקודות משתי שלשות לאופק מלכה. אנחנו נצא להפסקה קצרה, שובו אלינו לקראת המחצית השנייה.
תודה לכם שחזרתם אלינו עוד אותו פתיחת המחצית השנייה בבית מכבי, ראשון לציון 46, מכבי חיפה 38. זה משחק אחד מתוך ארבעה שנערכים עכשיו במסגרת המחזור השביעי של הליגה הלאומית ווינר. שני משחקים נמצאים גם הם בהפסקת מחצית. רמת השרון מובילה על אליצור שומרון בחוץ 39-37, ונעריה בעין שרה מוליכה על רמת גן גבעתיים 47-42. באולם ישורון אחרי תקלה באחד הסלים נפתח לפני מספר דקות המשחק בין נתניה לבין מעלה אדומים. כל המשחקים משודרים באתר איגוד הכדורסל tv.basketball.co.il. המשחק בין השומרון לרמת השרון משודר גם הוא בספורט 5. למי שרוצה לראות קצת כתום, קצת מהכדור הכתום ולא מהדשא הירוק בימים הללו. חיפה תפתח את המחצית השנייה עם דניאל קוזיינוף, תומר כהן, גילדר, פרסונס וקופרברג. נדב זילברשטיין חוזר אל החמישייה שלו עם קזנס, פלטין, חלפון, בקלס ונסטרנקו. סליחה, שינוי אחד מהחמישייה, נסטרנקו במקומו של יונתן מור. למי שמצטרף רק עכשיו נזכיר, ראשונה הייתה כבר ביתרון 19, אבל דקות נהדרות של חיפה בסיום המחצית הראשונה, בעיקר מתעוררות של האיש הזה, דישון פרסונס, שגם קולע את השתיים הראשונות בחצי עליו, בעבירה של תומר כהן. קצת סטטיסטיקה מן המחצית הראשונה, אז שתי הקבוצות לא מבריקות בלשון המעטה מחוץ לקשת. ראשון לציון קולעת 4 שלשות מ-15 ניסיונות, 2 מתוכם של בקלס. כשחיפה פוגעת רק בשתי שלשות מתוך 13 זריקות מעבר לקשת, שתי השלשות של אופק מלכה. קזנס מדייק פעמיים, מעלה את מאזנו ל8 נקודות. קוזיינוף, קופרברג מפמבל קצת את הכדור אבל שומר עליו, עדיין קוזיינוף, 4 שניות לזרוק, מחפש מסירה, כדור קשתי לקופרברג מתחת לסל, צעדים לדעתי, כך חושב גם השופט. נסטרנקו הולך לקזנס, גילדר דוחף יד, קזנס מצליח לשמור, נותן את זה לפלטין שיורש לשב ולא פוגע. בקלס עם כדור חוזר בהתקפה, סל ועבירה רק עם בקלס. זה היה הכדור החוזר השביעי בהתקפה של בקלס הערב, וה-13 בסך הכל, יחד עם 14 נקודות. ראו את זה ממש משניות הפתיחה אחרי משחק לא טוב שלו במחזור הקודם, ובכלל פתיחת עונה קצת מנומנמת. בקלס הגיע היום כדי לטרוף. שוב דו ספרתי לראשון לציון 51-40, חיפה הולכת כהן, לקוזיינוף, כדור נהדר. הירדמות קצת של ראשון לציון בהכנסת הכדור. פלטין נותן קטנה לנסטרנקו בדיוק ברגע האחרון, והחצי לחץ הזה על כל המגרש עולה לחיפה בשתיים קלות. כהן לקופרברג מול נסטרנקו, עבירת תוקף קופרברג וזו שלישית שלו. הזכרתי בפתיחת המחצית, במהלך המחצית הראשונה הזכרתי את בעיית העבירות של גבוהי מכבי חיפה, פרסונס שביצע שתיים מהירות בפתיחת המשחק, קופרברג והבייב, כל אחד מהם עם שלוש עבירות. אבל מה שעבד טוב לחיפה בסיום המחצית הראשונה זה דווקא הרכב של גבוה אחד וארבעה נמוכים. קופרברג מחטיא את הדנק בצד השני אחרי החטיפה,
וזה יהיה המהלך האחרון שלו לפני שהוא יורד אל הספסל, הבייב יחליף אותו. רחימי בינתיים חוזר לתבנית היותר מסודרת של פרסונס בעמדה מספר 4. נראה האם ומתי הוא יחזור אל ההרכב הנמוך שהחזיר אותו למשחק. נסטרנקו, פרסונס דוחף יד וכהן מקדים את בקלס, הולך אליה בצד השני ומסיים את זה עם 2. נקודות ראשונות הערב לתומר כהן. קזנס עם הכדור לראשון הולך לבקלס. נסטרנקו עם הבייב, עכשיו מגיעה עזרה, מחפש מסירה אבל מוצא דווקא יד ירוקה. קוזאינו חושף את זה, יוצא קדימה וזו עבירה של חלפון שלישית. יוני מור יחזור עכשיו אל הפרקט במקומו של נסטרנקו. חלפון עם שלוש העבירות שלו על הפרקט עדיין. קוזאינוב. הולכים לגילדר על חלפון עם שלוש העבירות שלו, החלטה לא רעה בכלל, אבל גילדר מחטיא את זה ומורמורי כדור חוזר. קזנס לא מוצא נתיב אז מחכה. בקלס. מור חותך ומקבל כדור נהדר, גילדר מונע כאן שתיים, אבל בעבירה. אדמון גילדר, שנייה. עוד נתון מן המחצית הראשונה, הקבוצות עמדו יחד 21 פעמים על קו העונשין. ראשון קלעה 6 מ-9, בשלב הזה היא כבר על 8 מ-13, אחרי שתי ההחטאות הללו של מור. קוזאינוף מטייל לשתיים יפות מתחת לסל. חיפה משאירה בינתיים 6 נקודות על הקו ב-50%, 6 מ-12. 7 הפרש כדור גיא פלטין. מור, סטפ בק, שלשה, רק רשת. מגיע לדו ספרתי, שחקן שני בראשון לציון עם ציון הדרך הזה. 10 למור ו-15 לבקלס. פלטין עכשיו מבצע את העבירה השלישית גם שלו, אז גם פלטין וגם חלפון עם 3 עבירות כל אחד. אופק מלכה חוזר עכשיו על חשבונו של דניאל קוזאינו. גילדר מול חלפון. חלפון לאבייב שלא מצליח לתפוס את הכדור הזה. זו הייתה מסירה לא פשוטה. חלפון צריך לומר ניצל כאן מרביעית. אבל חיפה מחפשת את העבירה הרביעית שלו. כך נראה לפחות. הנה פלטין מול גילדר. 9 לזרוק, קזנס הולך לעבודה, עוצר, מחטיא, ריבאונד שלו. עוד הזדמנות לבנה, בקלס אולי נגע שם אחרון. לא, הנגיעה היא של הבייב. קזנס, בקלס מפנה לו את הדרך ונחסם קזנס על ידי גילדר. זה נשאר של פלטין. מור, עוד מסירה לבקלס, מקפיץ שומר ולא עושה מזה אנדואן. הייתה כאן איזו חצי שנייה של שקט מתוח בכל העולם. הדור מתגלגל החוצה לרקים בקלס. זו עבירה רביעית של אלי אבייב.
בקלס מדייק פעמיים. שוב ראשון לציון לא נותנת לחיפה להתקרב כל כך. 12 הפרש. היא גם לא בורחת, אבל חיפה כל פעם שחוזרת למחוזות הדו ספרתי מראה איזה דקה שתיים של רפיון. פרסונס מול שניים, קשה, בכוח, אבל עם שתי נקודות. קזנס מוכשל שם על ידי תומר כהן. לא, השריקה היא לחובתו של אבייב, אז זו חמישית של אלי אבייב שמסיים את חלקו בערב הזה עם נקודה אחת, הרבה יותר מוקדם ממה שהוא היה רוצה. ועכשיו יעלה צופר אחימי לחזור אל ההרכב הנמוך שהחזיר אותו למשחק. בואו נראה האם זה יעשה את העבודה גם הפעם. קוזיינוב חוזר במקומו של אבייב יחד עם מלכה גילדר כהן ופרסונס בלבן. קזנס מדייק פעמיים ומחזיר את ראשון ל-12 הפרש. 4.55 לסיום הרבע השלישי. כדור בורח לכהן, אבל מור נוגע בו אחרון. קוזיינוף בין שניים מוציא פאול, יונתן מור מרים את היד והשריקה היא אכן לחובתו. עבירה שנייה ליונתן מור ורביעית קבוצתית לראשון. אין עבירות לתת בשני הצדדים, אז גם ברבע הזה כמו בראשון נראה לא מעט זריקות עונשין. כנראה יש עוד הרבה זמן לשחק. כהן, כדור קשתי לפרסונס, פלטין דוחף יד טובה, זה הולך לאיבוד. חלפון, גילדר עבירה שלישית שגם שולחת את חן חלפון לקו העונשין. תשע נקודות, חן חלפון. 14 הפרש ראשון לציון. פרסונס עם הטיית מסירה ילך אל הטבעת, וזו צריכה להיות בלתי. וגם תהיה של רקים בקלס. שני השופטים הרחוקים או הקרובים למהלך הניפו את הידיים לבלתי ספורטיבית. והם מקבלים גם את האישור מהשופט הראשי נועם גורדון. אז גילדר ילך לשתי זריקות, לבקלס זו שנייה. גילדר ניסה לעשות אולי את התרגיל הידוע ולקחת את קליעות העונשין. שופטים שמים בב לעניין הזה. פרסונס מדייק בראשונה. אחת משתיים לדישון פרסונס, חיפה תכניס את הכדור עם גילדר. עדיין גילדר מול חלפון, מסתובב, זורק זריקה קשה, אין אין אאוט, פלטין מעל כולם, וחיפה קצת מאחרת בירידה להגנה. מור, יש שחקן חופשי בפינה, עכשיו הכדור הולך אליו, זה חן חלפון, והוא מחטיא את השלשה. קוזיינוף עם כדור חוזר, כבר טס לכיוון השני.
איכשהו זה מגיע לכהן שמבטר על השלשה, הולך לקוזאינוף אל תוך הטבעת, לא מסיים את זה, ואין גם עבירה של מור. חלפון בצד השני, כל הדרך מלכה עבירה. כך מחזיר את חיפה לעניינים, ואנטון שוטבין שלא בילה הרבה זמן על הפרקט הערב חוזר עכשיו במקומו של תומר כהן. חלפון ממשיך לדייק מקו העונשין, מגיע ל-11 נקודות, שחקן רביעי בספרות כפולות בראשון. שוטפין לוקח את בקלס, זורק זריקה קשה, אין אנד אאוט. רצה לסחוט אולי את העבירה מבקלס, אבל לא הצליח לעשות את זה. מורטס בצד השני ומחתי גם הוא. קוזאינוף. הולכים פנימה לשוטבין עם חלפון, מקפיץ אותו, לא מגלגל, כל הכדורים של חיפה הולכים החוצה, זו חסימה עכשיו של מור, עוד הזדמנות, קוזאינוף הרבה זמן לחווה, לא בכיוון. לא, נכנסים הכדורים מתחת לסל למכבי חיפה, ואם יהיו נקודות יהיה כאן פסק זמן של אופר החיני. פלטין. חזק אל תוך הצבע, מתחת לאופק מלכה. וראשון לציון חוזרת להתקרב ליתרון השיא שלה, זה 17 הפרש. יתרון השיא היה, עמד על 19 נקודות באמצע הרבע הראשון. השני, כמובן, 66-49 לראשון לציון, 17 לבקלס, 11 חן חלפון, 10 לקזנץ, 10 גם ליונתן מור. בצד השני גילדר עם 14, פרסונס עם 13, מלכה וקוזאינוף עם 6 כל אחד. עדכון תוצאות זריז, רמת גן גבעתיים עולה ליתרון בעין שרה, 65-60 על נהריה, צמוד גם בשומרון בגני תקווה, בין אליצור שומרון לבין רמת השרון, ותחילת רבע שני בין נתניה למעלה אדומים, נתניה ביתרון 9, 30-21. כל המשחקים באתר איגוד הכדורסל, tv.ibasketball.co.il. כאן אצלנו חוזרים לשחק, הירוקים במינוס 17, חוזרים עם מלכה, קוזאינוף, גילדר, קופרברג ושוטבין. בלבן ארמסטרונג חוזר יחד עם חלפון, קזנס, בקלס ומור. קוזאינוף לשוטבין, גילדר נשאר חופשי לשלשה, מרים אותה וקולע, רק שתיים. דרך על הקו. שתי דקות, 7 שניות לסיום הרבע השלישי, קזנס עם הכדור לראשון. הרבה זמן כבר יורד מההתקפה והפואנטה לא כל כך נראית בדרך, אז קזנס מעיף את זה על מלכה וגם קולע. התקפה שלו הלכה לשום מקום. עולה ל-13 נקודות איזיה קזנס. שוטבין רוצה להחזיר, לא מצליח, קזנס כדור חוזר. ראשון רוצה להרוג את המשחק מוקדם. חלפון, פנימה למור, עבירה של אופק מלכה שאין לתת. מור ילך לקו העונשין, למלכה זו עבירה שנייה.
אחרי שתי ההחטאות הקודמות שלו בביקור הקודם, מור מדייק הפעם בשתי הזריקות. וזה יתרון סי חדש לראשון לציון, 71-51, טל פלד על הפרקט במקומו של חלפון. מלכה, שלשה מכדרור, נכנס. שלשה מספר 3 לאופק מלכה. בקלס, מנער את קזנס, יורש שלשה, מחתיק, כדור חוזר, גילדר. חיפה רצה. גילדר מול מור, אין עבירה, יש חסימה נהדרת של יונתן מור, ועכשיו זהו קזנס בצד השני מול שוט בין הולך עד הסוף, אבל מחתיק, גם העניין הזה נקי, אומרים השופטים, והפעם גילדר כבר רץ 1 על 0. נדב זילברשטיין משתגע על החניכים שלו שלא ירדו להגנה. ארמסטרונג מתחת לטבעת, נותן את זה לקזנס, מור נשאר חופשי לשלשה ומדייק, יונתן מור. הבדל של קצת פחות משנייה בין השעונים. קוזיינוף, שש לזרוק, מלכה, ארבע, מלכה, בין שניים, זריקה קשה, פלוטר, לא נכנס לו, קופרברג מתקן את זה בזמן, והרבע השלישי מסתיים ב-74 ראשון לציון, 58 למכבי חיפה, ששוב יותר מדי דקות רפיון במהלך הרבע הזה, איכשהו מרק קצת סימני חיים בסיומו, אבל הבור עמוק מאוד, 16 הפרש, ורבע אחד של כדורסל עוד נותר לשחק כאן. רכים בקלס הוא הקלה המוביל של ראשון עם 17 נקודות, 15 יש למור, 13 לקזנס, בחיפה גילדר עם 18 ופרסונס עם 13 נקודות. חוזרים לשחק 10 דקות אחרונות של כדורסל כאן בבית מקלבי. האם לירוקים מהכרמל יש איזושהי תשובה לעליונות של ראשון לציון ברוב דקות המשחק? זה 16 הפרש, 74-58, כדור בידיים של ארמסטרונג, יחד איתו פלד, קזינס, יונתן מור ורקים בקלס. ארמסטרונג הולך חזק לתוך הצבע, אבל מחתיר, ריבנד הוא של ראשון, כי קופר ברוע, יש שם הרבה, שלושה שחקנים ירוקים על הפרקט, כל אחד מחזיק מפרק אחר וזה לא נראה טוב. שלושה
הנפילה החמורה מכולה נראית של קופרברג שמיד מדדה לכיוון חדר ההלבשה. אוקיי, זה היה לא לחדר ההלבשה, זה רק היה לכיוון, עשה פה איזו בדיקה קטנה לברך. קוזיינוף ומלכה כואבים אבל נשארים על הפרקט. בלתי ספורטיבית של קוזיינוף מתחת לסל. אוקיי, תפס שם את הלפלד אבל לא איזה משהו חריג בעיניי. הלפלד לקו העונשין בלי שתי זריקות. פלט מדייק פעמיים, אוטומטי מכל הטווחים הילד הזה. בקלס מקבל, אין זמן, ארמסטרונג עכשיו הולך ומתחיל את המהלך, מעיף את זה בזמן, לא מדייק. פלט עם כדור חוזר בתוך היער הירוק, אבל הנגיעה האחרונה היא שלו. חיפה הולכת לקוזיינוף. פרסונס, יופי של כדור לגילדר שהולך לשתי נקודות קלות. מור. בקלס. קוזיינוף עם עבירה. לדניאל קוזיינוף זו תהיה עבירה רביעית, שנייה קבוצתית לחיפה, אז לא יהיו זריקות כמובן. בקלס, כדור הולך לארמסטרונג, חמש שניות לזרוק. ארמסטרונג מזהה פתח אל תוך הצבע. מה זה פתח? חתיכת מסדרון. פרסונס עם הטיית מסירה לוקח את מור, מוציא ממנו את הפאול וגם מניח את שתי הנקודות. חיפה לרגעים נראית קצת יותר מאורגנת בהתקפה, קצת יותר יודעת מה היא רוצה מעצמה, אבל גם סופגת כאן 78 נקודות בקצת יותר משלושה רבעים, ואם היא חולמת כאן על איזשהו קאמבק תהיה חייבת להתחיל לעשות עצירות בהגנה. פרסונס משלים שלוש במהלך. קזנס לטל פלד, חוזר לקזנס, שוב פלד הולך אל הצבע, מוציא עבירה ממלכה וגם מניח את השתיים. יופי של מהלך לטל פלד, קבל גם את הצ'פחות מהחברים שלו. אופק מלכה, עבירה שלישית. פרסונס, התקפה לא זזה, הכדור הולך לגילדר, שש שניות לזרוק, יצטרך לאלתר משהו מול קזנס. ארבע, גילדר, סטפק, שלשה, בחוץ. פרסונס עם כדור חוזר בין שלושה לבנים, לכהן יהיה יותר זמן לכוון לשלוש, והפעם זה נכנס לתומר כהן. שוב, חיפה קצת יותר בעניינים התקפית בדקות הללו, אבל ההגנה לא כל כך קיימת.
מור. חוזרים לארמסטרונג, 10 שניות. ארמסטרונג מוריד את זה לבקלס שמקפיץ שניים ומגלגל סל קל. אופר אחימי לוקח כאן פסק זמן. גם הוא מבין שאם הקבוצה שלו לא תתחיל למנוע מהכדור להיכנס לתוך הטבעת, יהיה לה מאוד מאוד קשה אפילו לעשות כאן קולות של חזרה. חוזרים לשחק, חיפה מחזירה את אופק מלכה שמיד יורש לשעה, אבל מחתי. יחד איתו קוזאינוף, כהן, גילדר ופרסונס. שוב אופר אחימי הולך להרכב הנמוך יותר. אין לו כל כך ברירה. פלד מעיף שלשה חופשית, הילד הזה אוטומט. פלד ארמסטרונג יחד עם פלטין, מור ובקלס. 20 הפרש ראשון. מלכה, אותה בלטה, אותה תוצאה, עבירה של פלד במאבק על הכדור החוזר. פרסונס אל הפרקט במקומו של מלכה. קופרברג כמובן, לא פרסונס. אז וגם חילוף נוסף, די-ג'י שם חוזר במקומו של גילדר. טוב לראות שגם קופרברג בסדר אחרי ההתקלות המשולשת לפני מספר דקות. כהן שלשה, קצר מדי. ארמסטרונג הולך חזק, מוציא את העבירה מקוזאינוף, שמסיים גם הוא את חלקו במשחק. גם ג'רד ארמסטרונג מגיע למאזן דו ספרתי של נקודות עם 10. הוא השחקן השישי בראשון לציון עם ציון הדרך הזה, יחד עם טל פלד, חן חלפון, איזיה קזנס, יונתן מור, ומעל כולם עם 19 נקודות רק עם בקלס. קופרברג הולך לקו העונשין, העבירה היא של בקלס. אחת משתיים לדניאל קופרברג. פלטין חוזר בראשון לציון על חשבונו של קזינס. עבירת תוקף עכשיו של בקלס על פרסונס. רביעית לבקלס.
אסטרנקו חוזר עכשיו לפרקט במקומו של בקלס. שמונים ושמונה, 67, ראשון לציון, 6 דקות ו-4 שניות לסיום המשחק כאן בבית מקבי. האם הירוקים יכולים לחולל כאן איזשהו קאמבק מפתיע? מלכה כמעט בורח לו, אבל זה מגיע לפרסונס. 10 לזרוק, כהן, כדור לקופרברג, זריקה לא פשוטה עם הרגל למעלה, סל יפל, דניאל קופרברג. פלד, מחפשים את נסטרנקו בפוסט, קופרברג עוצר אותו בעבירה רביעית שגם אין לתת, אז נסטרנקו ילך לקו העונשין. פעמיים איגור נסטרנקו, פרסונס טס קדימה, מוציא את זה למלכה לשלשה די חופשית שנכנסת. 5 מהירות למכבי חיפה, שלשה מספר 4 הערב לאופק מלכה. עכשיו זה איבוד כדור של יונתן מור, כהן אוסף את זה ונותן את זה למלכה. שרפ מחכה לשלשה, מכוון, יורה, מחטיא, ריבאונד, מור נוגע בו וזה יישאר חיפאי. שר כדור לקופרברג, אבל פלטין דוחף יד, זה נשאר ירוק, 6 שניות על שעון ה-24. כהן יכניס את זה, מקבל בחזרה מקופרברג, יורש לשם, מחטיא, כדור חוזר של יונתן מור. ארמסטרונג מול קופרברג, רוקד הולך ימינה ונחסם, חשב שיכול ללכת בקלות לטבעת. קופרברג דווקא מאז אותה נפילה קצת מתעורר, אבל זה כנראה מאוחר מדי מבחינת הירוקים שלוקחים כאן פסק זמן. לא, הפסק הזמן הוא של ראשון לציון. בכל מקרה, 4 דקות 19 שניות לסיום המשחק. 88 מכבי ראשון לציון, 72 מכבי חיפה. כאן אצלנו 16 הפרש, אבל בשני המשחקים המקבילים אלינו הרבה יותר צמוד. רמת השרון ביתרון 4 בגני תקווה לליצור שומרון, קצת פחות מ-4 דקות לסיום. בערך באותו זמן גם הקבוצה המקומית בעין שרה בפיגור, רמת גן גבעתיים 77-76 על נהריה.
ונתניה ביתרון 44-37 על מכבי מעלה אדומים במחצית. שלושת המשחקים משודרים באתר איגוד הכדורסל, tv.basketball.co.il. יכולים לזפזפ לחת הדרמות המתהוות במגרשים המקבילים. ואם אתם נשארים איתנו, נספר לכם שראשון חוזרת עם ארמסטרונג, פלד, פלטין, מור ונסטרנקו, מול מלכה, שרפ, גילדר, קופרברג ופרסונס. מור שלשה קצרה מדי, ארמסטרונג מוריד כדור. זה שחקן הבית הזה של ראשון לציון, עונה שנייה בבוגרים. די-ג'י שרפ מוציא את העבירה. מאיגור נסטרנקו, וזו השלישית שלו. תומר כהן יחזור עכשיו בחיפה במקומו של קופרברג. שרפ מדייק פעמיים, הוא מכפיל את מאזן הנקודות שלו. סרט פלטין בעבירה בצד השני, פלטין ילך אל הקו. איזה הקאזנס חוזר אל הפרקט, כמו גם רקים בקלס. ארמסטרונג ונסטרנקו יורדים. אחת משתיים לגיא פלטין מקו העונשין, ראשון בפלוס 18. 3 דקות 46 לסיום. פרסונס מנסה עוד לשחק מהר, מנער את בקז, מקפיץ אותו, אבל גם מזיז את רגל הציר. פלטין על החסימה של בקלס שמתגלגל, אין אליו זווית מסירה. הולכים לקאזנס, 5, קאזנס חזק אל תוך הצבע, יורו סטפ, זריקה קשה, לא מדייק, ריבאונד שלא איכשהו, פלד עם הרבה מדי זמן לכוון יחסית אליו, בלבל אותו קצת. חיפה רצה 4 מול 3, פלטין כמעט גונב את זה, מלכה הולך פנימה, פלד עם יד טובה לוקח בסופו של דבר. פלד למור שמניח 2, פסק זמן אופר הכימי, הקבוצה שלו, ואני רוצה להגיד מתפרקת, אבל צריך לומר את האמת, ברוב דקות המשחק ברורה מאוד העליונות של ראשון לציון. זאת אומרת, זה לא התפרקות, אלא משהו שפשוט נראה כאן מפתיחת המשחק. גם הקהל חיפאי כבר מבין שכאן בככל הנראה לא יהיה, מתחיל לעשות את דרכו אל היציאה. 2 דקות 58 לסיום, 94 ראשון לציון, 74 מכבי חיפה. בשני המשחקים המקבילים אלינו דרמות גדולות, גם בערוץ הספורט, רמת השרון, ביתרון 2, דקה לסיום, על אליצור שומרון. רמת גן גבעתיים שומרת על יתרון הנקודה שלה בעין שרה, 79-78, פחות משתי דקות לסיום, שם.
אז מכבי חיפה אולי מניפה כאן דגל לבן, מעלה אל הפרקט גם את אילי חן וגם את נועם ויינברג, שני שחקנים צעירים לדקות ראשונות הערב. אין שינויים בראשון לציון אחרי פסק הזמן. מלכה לוקח את יונתן מור ויוצא לו הדבר הזה. קזנס, בקלס מתגלגל, פלד מחכה לכדור, קזנס עם מסירה נפלאה למור שמחתים מתחת לסל והורס לו את האסיסט של המחזור אולי. הנה בקלס עושה לו נו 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 ככה עם האצבע על ההחטאה הזו, וגם ראשון יורד את המוקל לספסל שלה. עכשיו מעלה אל הפרקט את יוגב עובדיה ואת אנטון אגייב. קהל יריע לטל פלט וליונתן מור שמסיימים משחק נהדר מבחינת שניהם, פלט עם 14 נקודות, מור עם 17. פלטין ניסה למצוא את הגייב אבל מוסר את זה דווקא לשארפ שרץ עד הסוף, מסתובב יפה אבל מחטיא. פרסונס כדור חוזר, שריקה כדור ביניים, חץ מראה ראשון לציון, סליחה חיפה, שרפי יכניס את זה. טוב, אז אמרתי לכם שהקהל של חיפה הלך הביתה, אז לא, הוא פשוט עבר למוד מחאה, זזו כאן למאחורי הסל, התקרבו ככה לאזור הספסל, לא מרוצים ממה שהם רואים מהקבוצה שלהם. גם הפוזיישן הזה מסתיים בעבירת שעון הזריקות. קזנס מחטיא, אגייב עם כדור חוזר, רוצה שתיים משלו, מחטיא אותן, נגיע האחרונה של קזנס. עוד חילוף כפול בראשון לציון, חלפון חוזר יחד עם יואב בוצר, שחקן קבוצת הנוער, חריג הגיל של קבוצת הנוער. אילי חן לשלשה עם הלוח. עובדיה. אנחנו בתוך הדקה האחרונה. חלפון מקבל, הולך על הבייסליין, נעצר בפאול של פרסונס. אגב, דשון פרסונס, עבירה שלישית, את השתיים הראשונות אמרתי לכם, הוא עשה בשתי הדקות הראשונות של הרבע הראשון. עכשיו, לא יודע אם בהכרח להגיד שזה אומר שהבחור לא שומר, אבל ב-37 דקות של כדורסל שרבות מהן הוא היה על הפרקט, לא לבצע עבירה, הקבוצה שלך בפיגור 20, נו טוב. חלפון ממשיך להישאר מושלם מקו העונשין ומשפר גם את המאזן שלו ל-13 נקודות. ויינברג שלשה בחוץ, פרסונס עם כדור חוזר, מקפיץ שם שני שומרים ומסיים. עובדיה מסירה לאגייב שמסתבך קצת מתחת לסל שם ולא מצליח לייצר נקודות. פרסונס עוד ירוץ לעוד שתיים קלות ומשפר את המאזן שלו ל-20.
וזהו זה. יקדרירו כאן עד לסיום, מכבי ראשון לציון מנצחת, ניצחון חד וחלק, 96-81, על מכבי חיפה, כשאפילו ה-15 הפרש הזה אולי קצת משקר לטובת הירוקים, שברוב דקות המשחק פשוט לא הצליחו לעבוד יריב לחבורה התוססת של נדב זילברשטיין, שרושמת את הניצחון השישי שלה משבעה משחקים. רקים בקלס הוא הקלה המוביל של ראשון לציון עם 19 נקודות. 17 היו ליונתן מור, 14 טל פלד, 13 לקזנס ולחלפון ו-10 לג'רד אמסטרונג. שישה שחקנים בספרות כפולות אצל המערכת. בצד השני שני שחקנים עם 20 נקודות, פרסונס וגילדר. אבל למעט אופק מלכה עם 12, אף שחקן לא מגיע לדו ספרתי. וזהו זה, על רקע התמונות היפות הללו אני אזמין אתכם לקפוץ שוב לאחד מהמגרשים האחרים, שם שניות אחרונות בשני המשחקים, משחקים צמודים. נתניה מארחת את מכבי מעלה אדומים, אוטוטו מחצית שנייה שם. כל המשחקים באתר איגוד הכדורסל, tv.ibasketball.co.il. זהו, עד כאן השידור מבית מכבי על רקע השמחה של ראשון לציון. שוב, 96 ראשון לציון, 81 מכבי חיפה. הקבוצה מאיר היין עולה למאזן 6-1 ומשתווה במקום השני להפועל עפולה. חיפה מצידה רושמת הפסד חמישי בשבעה משחקים. עד כאן מבית מכבי, אני מתן אבון רוצה להגיד לכם תודה רבה שהייתם איתנו. מקווה שנהניתם ושיהיה לכולכם שבוע נהדר. ביי ביי.